לא תאמינו מה יצא ממחברת הסקיצות שלה. ילדה מחימר פשוט קמה לחיים, ממצמצת, אצבעותיה רוקדות, מושיטה יד לטאבלט קסום זוהר של XP Pen. בלי חוטים, בלי מחשב, רק היא והקסם, הופ, הטאבלט נדלק. סיפור שלם מתעורר, כמו בסטופ מיושן. מכונית פטריה עם 6 רגליים, קופצת מעל שלולית דיו שהופכת למרה. ציפור עם כנפי מכונת כתיבה, הכל זוהר, הכל זז. עטיפי ממתקים מרחפים, עיר מקרטון, גשם נצנצים, עולם של חימר ותנועה. היא פשוט נכנסת פנימה. ביער קסום מחוטים וצמר, פטריות זוהרות מקפצות. היא יושבת על עלי רמקול, מציירת. דלת נפתחת בשמיים, היא מטפסת פנימה. בבית קפה מטורף מקבלות חתוכות, כף מערבבת לבד, ועל הקיר ציורים מתנפשים בלולאות, חיים משלהם. מסרטטת בועה קטנה, והיא גדלה וגודלת. בפנים, עולם של סוכריות ג'לי ובניינים מדברים. היא מצחקת. אין וי-פיי, אין מסכים, רק היא והטאבלט. רכבת מפיות אפה מעל, היא מנופפת. העולם שלה גדל עם כל פריים. היא מציירת בפארק, באוטובוס, בשדה. הכל בסטופ מושן מהפן. הנה היא, דמות חימר של עצמה. מציירת וקורצת. בלי מחשב, בלי וי-פיי, רק הידיים שלך והטאבלט הזה. פנקס ציור קסום XP Pen. צייר בכל מקום. תן לעולם שלך לזוז.